שלום אדוני. שלום אחי. שאלה שלי, אני מרגיש שיש אסור על העיר העתיקה עין הרע. כן? יש לה מזל נחס. למה נחס? כי ככה, אתה רואה מה עולה. זה לא מה שחשבנו שיהיה. לי יש שאלה חשובה. לי יש הרגשה של העיר העתיקה יש נחס. כי לא מצליחים להרים אותה והיא רק שבורה. אה, כן? מי יכול להוריד? מי יכול להוריד את הכל הנחס? אני שואל, אני לא יודע. אני באמת לא יודע. אתה יכול? לא מבינים את קושי הבעיה שאנחנו נמצאים בה, את עומק המשבר. שחור? על מי? שהמזל רע מתחיל לנוק אליו שבוריאדה קשה. אה, תמיד היה. או, את רואה? לא קשור למזל. העיר העתיקה נולדה ביום שבו שחור היה, שחור. שלם את השולחן, זה רק $100, יאללה, ותמשיך בתמונה. שלום. אז יש לי מישהי, אתה רוצה שעוסקת בהוצאת שחור. כן. אתה מרגיש את הכישוף? זה פולשני? לא, אני לא חושב. רקטלי. בלטינית? סליטטה, גוטי מורצי קוריצה. אתה יודע שהוא מגיע דרך אור התחת? רקטלי? כן, תשכו את קנינו. He didn't say nothing about תחת and this stuff. הוא מגיע עכשיו. הנה הוא בא, פתאום אתה מרגיש אותו מתחיל לדגדג שם. מה אתה עושה? גוטי מורצי, כזה. דרך הישבן? אה, כן. מקרוב נראה הכל, ידוע וברור. רקטל can be many meanings. מה הגיע שחובה? בבקשה, לא יוצא לי. הוא עושה אבן, פורט עליה. אין תמונה, זה הכל נורא סובייקטיבי, זה מה שאנחנו רואים. אתה יודע מה מבטל שחור? מה מבטל שחור? הנה, זה מה שאנחנו מחפשים. שחור? יהיה מצב שלו. בוא. איפה אתה צריך מזל? אין לך רק שיטה, אלא? זה נגד נחס. לא, לא.